בלב השבר הסורי-אפריקאי ממוקם האגם המלוח בעולם. ים המלח מוקף בשמורות טבע, אתרים ארכיאולוגיים ותופעות גיאולוגיות ייחודיות. השמש המאירה מעליו 360 ימים בשנה והמינרלים הבריאותיים שבו מהווים אבן שואבת לתיירים המשלבים את הביקור בים המלח בביקור באתרים הנמצאים בקרבת מקום. בימים אלה מועמד ים המלח לזכייה בתחרות שיבת פלאי עולם. בעשרות השנים האחרונות יורד מפלס ים המלח וקו החוף שלו מתרחק בהדרגה. ישראל וירדן בחרו להשתמש במקורות הירדן הדרומי לשתייה, וכך ייבשו את מקור ההזנה של הים. ירידת המפלס הובילה לקריסת תשתיות והיווצרות בולענים, בעיקר בצידו הישראלי והפלסטיני של הים. פרויקט שיקום המפלס הבולט ביותר בשנים האחרונות הוא מובל השלום. על פי התוכניות יונחו תעלות ותשתיות שיזרימו מים מים סוף לים המלח. תהליך ייצוב המפלס והעלאתו צפוי לארוך כ-70 שנים, וטרם ברורות השלכותיו האקולוגיות. למרבה המזל, אזורי התיירות הישראלים כלל לא ממוקמים סביב הים הגובע. לפני עשרות שנים הוקמו באגן ים המלח הדרומי שהתייבש בריכות עידוי שמשמשות את מפעלי ים המלח בצד הישראלי ואת מפעלי APC בירדן. מפלסי המים בבריכות נשמרים, ועל כן אזור המלונות לא סובל מירידת המפלס. אלפי התיירים המבקרים באזור נהנים ממלונות פאר, שירותי בריאות ומתקני ספא הפזורים בקרבת בריכות העידוי. באמצעות בריכות העידוי מפיקים מפעלי ים המלח מחצבים יקרי ערך הנמצאים בשפע באזור, ובראשם אשלג המשמש לייצור דשן לענף החקלאות. מדינת ישראל העניקה בשנת 1961 זיכיון בלעדי לחברת מפעלי ים המלח לעשות שימוש בכל משאבי הים וסביבתו. מספר שנים לאחר מכן החליטה המדינה להקים ולפתח אזורי תיירות ונופש באזור המופר על שפת בריכת העידוי מספר 5, השייכת בתוקף חוק למפעלים. החלטה זו קרחה את גורלו של אזור התיירות עם גורלם של המפעלים. הפסקה של פעילות המפעלים תוביל להתייבשות מיידית של הבריכות, ובכך תגזור כליה על גורלו של אזור המלונות. הצטברות המלחים על קרקעיתה של בריכה מספר 5 גורמת לעליית מפלס המים ב-20 סנטימטרים ולהצפה של מטר אחד מן החוף בכל שנה. עוד בטרם הוקמו המלונות, ידעו גורמים במשרד התיירות ובמועצה האזורית תמר על סכנת ההצפה הצפויה של מתקני החוף, אך בחרו לפתור את הבעיה באופן זמני, למשל, הקמת משאבות על קו החוף שמסייעות בהגנה על יסודות המלונות. החברה הממשלתית להגנות ים המלח הוקמה בשנת 2008. על החברה לגבש פתרון מוסכם על כל הצדדים לבעיית ההצפה. הפתרון המרכזי שנבחן כעת הוא הקמת לגונה שתזכור חלק מן הבריכה ויבוצע בקציר מלח מתמיד לשמירה על מפלס המים. החברה להגנות ים המלח אחראית גם על מיגון התשתיות הנפגעות, בראשן כביש 90. 4,000 חדרי המלון הישראלים סביב ים המלח ממוקמים בעין בוקק ונווה זוהר. 1,500 מהם בסכנת הצפה מיידית. בימים אלה מתגבשת תוכנית לבנייה של 8,000 חדרי מלון נוספים באזור המופר. על מנת להמשיך ולפתח את האזור, יש לפעול בשילוב כוחות בין משרד התיירות למפעלי ים המלח, ואף לרתום את הימצאותו של הים בגבולות שלום לפיתוחו העתידי.